מציאות של קורונה. אתמול קיבלתי אישור להסתובב בחוץ בתור עובד חיוני. כך מגדירים אותנו עכשיו בערוץ 20. כדי להרגיש שם באמת חיוני, יצאתי לצלם כתבה בשכונת עיר גנים הירושלמית, ופגשתי שם אנשים באמת חיוניים. כל שקית יש גם מבושלות וגם ירקות. כן. אז זה 2, 3. יש לך מספרי טלפונים של כל האנשים בתוך השובר שקיבלתם, מסתבכים או משהו להתקשר. מתקתקים, מניחים לדלת, אם הוא פותח יום טוב, ממשיכים הלאה. רועי טרבלסי, עובד בדרך כלל עם הנוער בשכונה, מפעיל צוות מתנדבים שמחלקים מזון לנזקקים. כרגע אנחנו מפעילים פה מערך מתנדבים בעקבות הקורונה שפוגעת את כל המדינה שלנו, כדי לסייע לקשישים, בודדים וניצולי שואה שאין להם אפשרות גם פיזית וגם מבחינת משרד הבריאות לצאת מחוץ לבית. חסד ללינק שאני שולח לך, יש לך פה שם המוסר, אגר, שם האזרח כתוב לך, שם הרשות ירושלים. הארוחה זה כשרות מוגברת. כשרות מוגברת? כן, סנם כשרות מוגברת. הערה נוספת, מה שאת רוצה והגש. אין בעיה. יש פה איזשהו אתגר מאוד לא פשוט למדינה וגובה מחירים כבדים מאנשים אחרים, אבל צריך להגיד שגם באותה נשימה זה גם יוצר איזושהי דחיפה של הקהילה לאיזושהי מעורבות כזאת שהיא חדשה לנו, שהיא מעוררת ככה רצון לתת יותר דווקא בזמן של משבר ושל התמודדות, וזה מה שיפה בשכונה שלנו. מה שלומך? די! חלק אחר כך לזה שלך. תודה, תודה רבה. הכל בסדר? איפה נשים לך? אצלי, ביד. יאללה. הכל בסדר? מעולה, מעולה. כן, הולך טוב? כן. אני צריך להזכיר שהמינהל הקהילתי שלנו פועל בשיתוף פעולה ביחד גם עם העירייה, גם עם ארגונים נוספים פה בשכונה כמו סחי, ביחד עם החברה למתנסים, כחלק ממערך שלם שפועל בכל המדינה מבחינת מרכזים של מנהלים קהילתיים. אריה, בוא, תזכיר לי שוב פעם, שכחתי, 9? 9 יש לנו. יאללה, בוא. אריה בן סימון, יליד השכונה, מתנדב גם בשגרה. הפעם הרגיש צורך יותר מתמיד לעזור לזולת. אני בחל"ת כמו כולם, צריך להיות חזקים. וכמובן, כמו בהנחיות של משרד הבריאות, אתה דופק בדלת, משאיר להם את זה מחוץ לדלת, תמיד כפפות, בכל משלוח להחליף כפפות, לשטוף את הידיים עם אלכו ג'ל, וזהו, משתדל להישאר נקיים ולא מדבקים. אריה הוא אחד מרבים שהגיעו להתנדב, אבל לא לכולם הייתה עבודה. 15 דקות עד שנקבל עוד רשימה, יש להם הרווחה, עושים סינכרון בין מי שכבר קיבל למי שלא, את האמת יוצא לאבא שלי בדרך כלל לעשות את זה בחגים, אז אתה יודע, ככה אני ממשיך את המסורת על הדרך. רוב המתנדבים צעירים, כמו האחים אור ואביב שבאו ממשפחה עם מסורת של התנדבות. אני חושב שבסיטואציה הזאת דווקא יש גישור על הפערים, כי ברגע שיש משבר וכולם רואים שאתה יודע, יש קצת אווירה לא הכי טובה, אז כולם באים ונרתמים למצב ועוזרים, כמו שאני ואחותי באנו היום. ונרתמים למצב, מחלקים מזון למי שאין לו וקשה לו, אתה יודע, לקיים את המחיה היומיומית. יאללה, יש לנו את הנצדיק הראשון. יצאתי איתם לחלק שקיות מזון לתושבים הנזקקים בשכונה. במדרגות למטה? אוקיי, טוב, ביי. אנחנו תקועים בבית ובקושי יוצאים, מה אני אגיד לך? ואיך את מסתדרת באמת? קניות, איך? ברוך השם, בינתיים יש לנו קצת דברים בבית, ופה יש לנו בית הפירות, החנות, קונים משם מהר וחוזרים. ומה את חושבת על המצב, על עם ישראל? מה אני חושבת? אני חושבת שבעזרת השם יעבור. מקווים, כן, מאמינים ומקווים שיעבור ונחזור לשגרה. בעזרת השם. כיף, טוב. שגרה של קורונה. עם ישראל במיטבו. מתנדבים יקרים שבזכותם הרגשתי באמת את הזכות להיות בימים הטורפים האלו עובד חיוני מטעם ערוץ 20.